היי, מה שלומכם? אני רוצה להראות לכם פה איזשהו משהו נחמד שנקרא ארפג'ו. ארפג'ו בקיצור זה פירוק של צלילי אקורד. יש לנו שלושה צלילים באקורד ואנחנו מפרקים אותם בצורה נפרדת. אנחנו לא מנגנים לדוגמה G. אני אנגן בעצם שלושה צלילים, סול, סי, רה, סי וסול לדוגמה. אז אני יכול להשתמש בצורות האלה, זה בשני מיתרים, מיתר שני ומיתר ראשון, וזה משהו שאתם יכולים ככה לתרגל ולהשתמש בסולוים שלכם. אז לדוגמה, יש לנו את אקורד A. אני צריך לדעת על המיתר השני איפה נמצא לי אקורד A. הצליל היסודי של אקורד A זה התו לה. אז אם אני אקח את מיתר שני, נתחיל סריג 3, זה D. סריג 5 זה E, E, סריג 7, נגיד סריג 6 זה F, שיהיה לכם בלי דיאזים כרגע, G, 8, אתם רואים הכל לפי ה... כאן אני מוודא את המיקום שלי, 10 זה A, 12, B, 13 זה C, ו... חזרתי ל-D. סתם הדגמתי את זה על D כי זו הצורה של D, בעצם זה נוח להראות את זה. D. בסדר? ופה יש לי עוד פעם את D. עכשיו בואו אני אדגים לכם על לה, אני נמצא בסריג 10. ואני עושה דבר כזה, אני מתחיל בעצם כמו האקורד, אז אני מתחיל בצליל הזה, הולך לסריג 10, סריג 9 וסריג 12. הצלילים של האקורד A נמצאים פה. בעצם זה לה, דודיאז ומי. עכשיו מה שאתם יכולים לתרגל זה דבר כזה, להתחיל מהמיתר השלישי. מה שייצא בסוף זה ארפג'ו מהיר כזה, נגיד אני, יש פה שיר את אקורד A. בעצם שיחקתי על צלילי האקורד. אז עוד פעם, אנחנו עושים את זה, המפרט דאון. פה אני עושה המר פול, וחוזר באפ למיתר השני, ולמיתר השלישי באפ. זה דאון, דאון, דאון. בסדר? שימו לב שוב. עכשיו תנסו להגיע למצב שאתם עושים את זה דאון אפ כזה ברצף. בהתחלה זה יהיה לאט, לאט לאט אבל תרימו מהירות. וזה מאוד מאוד שימושי. בסדר? אז נגיד, עושים את אקורד A. נגיד BM. הלכתי ל-B. עכשיו באקורד מינור זה אותו דבר כמעט, חוץ מהצליל הזה שהוא זז חצי טון למטה, זה יהיה. בסדר? אז זה היה מז'ור, A. בסדר? אז תנסו לתרגל את זה, לשים לכם איזשהו ליווי שאתם יודעים מראש לאן האקורד עובר, לדוגמה אתם עושים A ואז G ומתרגלים את המעבר הזה. אז זה הטיפ שלכם בעניין ארפג'יו, פירוק האקורד על שני מיתרים. אז תבלו עם זה, אתם מוזמנים לבדוק פה עוד קורסים נוספים שאתם יכולים להתאמן איתם, להתקדם איתם בשביל המז'ור, משהו שיכול לעזור לכם להתקדם בסולמות, ועד השיעור הבא, להתראות.